זה היה היסוד של אברהם אבינו. אברהם אבינו לימד אותנו, רבותיי, אהבה זה ללא גבולות. אהבה זה ללא גבולות. איך אומרים באנגליש? No limit. אין גבולות, אח שלי, אין כלום. סע! אין גבולות. רבותיי, אני לא מבין גבולות, אומר אברהם אבינו. השם אמר, הוא אמר, ויהי וציווה ויעמוד. קשה לי, קל לי, מסתדר לי, לא מסתדר לי. רגע, יש תפילה עכשיו. אני אקום או לא יקום. בית אלוהים נהלך ברגש. אבל יורד גשם. ברגש ראשי תיבות ברד, רוח, גשם, שלג. לא נשנה מה לא יהיה. הלו, הולכים להתפלל. יש תפילה, הקדוש ברוך הוא מחכה לך, והוא שואל מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה, בוא להתפלל, אני עייף. ואל הבקע רץ אברהם, אברהם בזריזות עובד את הקדוש ברוך הוא, והוא אחרי 3 ימים מהמילה שלו, תגיד לי אתה פטור, השם מוציא לך חמה מן הרתיקה כדי שתשב בשקט. הוא לא נרגע, איפה האורחים? אתה חולה, איפה האורחים? אין לי חיים. כל כולו אהבת השם, להכניס עוד אחד דעת כנפי השכינה. הלוואי עלינו, הלוואי עלינו, ריבונו של עולם, אני מתחנן אליך, הלוואי עלינו, תן לנו אחוז מאברהם אבינו. ואז אנחנו נהיה כמו נשרים קלים בעבודת השם. מנקשרים קלו מהריות גברו, קל כנשר ורץ כצבי וגיבור כארי לעשות את זה נביך שבשמיים. אין חשבונות, אין חשבונות, לא משנה איך, למה, כמה, אני איתך ריבונו של עולם. אנשים באים עם תירוצים, מה אתה בלבל את המוח? מה אתה בלבל את המוח? תגיד לי, אתה קולט את עצמך מול מי אתה עומד? דע לפני מי אתה עומד, אתה עונה תשובות למי? לשוטר אתה לא יודע לענות תשובה. לשוטר, פקח אתה רועד. מה תעשה בשמיים? אני אשתדר איתו, אני אדבר איתו. אתה תדבר איתו. אולי אם פקח אתה לא יודע להתמקח עם שוטרת. אתה בא למשפט, אתה שבועיים, חודש, חודשיים לפני זה רועד, שאולי יקחו לך את הרישיון ואולי תקבל איזה כנס. אח שלי, אתה יודע מה זה לעמוד למשפט לפני הבורא יתברך? מה העניינים? איפה המחשבה שלך? צריך רבותיי לכרוע ברך לפני השם יתברך. צריך לכרוע ברך. צריך להשתחוות, צריך להתבטל, ריבונו שלו, מה אתה אומר אני עושה? קשה לי, קל לי, זה בכלל לא מתחיל, אין שאלה. השאלה לא התחילה. מי שאוהב את אבא שלו, לא ימכור את אבא שלו בחיים.